הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. ירושלים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש ירושלים, ככה בפני קהל שאני מאוד אוהב, בפני קהל ירושלמי מתוק, בפני רבי אייל, באמת, באמת, באמת כאייל תהרוג. השתבח שמו לעד, גם שם משפחתו מאיר, מאיר פניו לכל הבריות, השתבח שמו לעד, ואשתו הקדושה נטלי וגיסו היקר שיושב כאן. אני רוצה את כל השיעור הזה בעזרת השם להקדיש למשפחה היקרה, לגיס שנפטר. כמה כיף לראות את זיו פניכם, השתבח שמו לעד. אני היום בשיעור באמת מיוחד שככה ייסדתי אותו רק בגלל מה שקורה לאחרונה, רק בגלל השנאת חינם שיש, רק בגלל שאני כבר עייף מלראות סרטונים שפשוט גורמים לי להתייאש, סליחה שאני אומר את זה, גורמים לי לצער גדול, גורמים לי לכאב, אני בוכה מזה, אני אומר את האמת, אני לא מתבייש, אני נראה לפעמים בשיעורים שלי צועק, צורח, גוער, ואני מאוד רגיש, ואני לא נשאר חייב. ואני רגיש. ולאחרונה אני מחובר לכמה קבוצות חדשות וקבוצות של עדכונים בכל מיני מקומות כאלה ואחרים באפליקציה שנקראת טלגרם. אחד המקומות שאני שואב משם מידע, רואה שם דברים, כי בסופו של דבר אני בא כל יום לא לאיזו ישיבה קבועה שלי או לכולל, אני כל יום מגיע ל שניים, שלושה מקומות. היום באתי אליכם ממקום ועוד מקום. עכשיו המקום האחרון שהייתי זה היה בת ים. עכשיו אני פה אצלכם ירושלים. ואני מאוד צריך להיות גם אקטואלי, גם ענייני, גם להביא את היום, מה שקורה בענייני דיומה, בכלל. ולאחרונה צצים הרבה סרטונים. הרבה סרטונים כואבים. אחד מהם היה אתמול. יש לי הרבה בשיעורים שלי שוטרים. הרבה אנשי ביטחון, אנשי צבא, אנשי משמר, חיילים, פקדים, שוטרים, מגבניקים, מכל האוכלוסיות, שתבח שמו לעד. ואני בטוח שאלה שבאים לשיעורים שלי לא מתנהגים כמו שאתם רואים בחדשות. אני רוצה להגיד לכם, אתמול אודי מזרחי בחדשות בזמן פרסם סרטון של אדם מבוגר שהתחנן לפקח. אמר לו, אני על תנאי. האוטו זה המקור פרנסה שלי. שוטר. אמר לו, אני מתחנן אליך. תרחם עליי, מבוגר, זקן. אני על תנאי, קחו לי את הרישיון, הלך לי אחרי. הרביץ לעצמו בפנים. והשוטר צרח עליו, צעק עליו.
דיבר אליו כמו לזבל, כמו לפח אשפה. לא עובר כמה דקות עוד סרטון של שוטר מעיף אימא על הרצפה וחונק ילד קטן, בא לעשות, בא להפריד בסכסוך בין ילדים בני 12, 11, 13. לא יודע ילד מה זרק שהמילה, חנק אותו, הפיל אותו, גמר אותו. היום פה בירושלים, חרדי קיבל מכות על כלום. אומרת הגמרא, סוף הדורות, מי שצריך לשמור עליך, שומר על זר, על אחר, ולא על בן ביתו. אתה רואה בדור שלנו, מי שצריך לשמור עלינו, לא שומר עלינו. לכן אומרת הגמרא, אל תבדחו בנדיבים, אומר דוד המלך, בבן אדם שאין לו תשועת, מה אתם בוטחים במי? לכן הגמרא אומרת בסוטה במתת ב', אין לכם על מי להישען, אתם לא מבינים? ואין לנו על מי להישען. על מי להישען? רק על אבינו שבשמיים. אני לא בא לדבר פה עם חס שלום, לא כנגד משטרה וצבא ושוטרים, חס שלום. אני אומר, מה שאנחנו רואים בסרטונים, זה מה שאנחנו רואים כל יום. כל יום אנחנו רואים, שומעים את זה. איך אנשים הפסיקו לכבד אחד את השני? איך אנשים הפסיקו להטיב אחד לשני? איך אנשים הפסיקו לרחם אחד על השני? איך אמר מישהו בכתבה בבאר שבע? הלכה המדינה, אומר לכתב מכאן חדשות. אמר לו, מה, עד כדי כך? אומר, הלכה המדינה. מה אתה זוכר שהייתה פה, שאתה לא זוכר? המדינה הלכה. זה נגמר, המדינה הלכה. הלכה המדינה. הלכה המדינה. הפך להיות מדינה של נחשים, הקרבים, הקצנים, גן עדן לנוכלים. מדינת הבדואים. אבל רק לא מדינת היהודים. את כל התורות תלמד. את התורה שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, מה לא תלמד? פה במדינה הזאת לא רוצים. היום נעבור קצת על מישהו שהלכה כמותו. לא נרבה עליו שיחה, נגיע לעיקר השיעור. אני הכנתי שיעור ארוך עליו, אני קצת ככה, איך אומרים, צימקתי וצימקתי בחתיכות קטנות, שלחתי להרי הרוב שלי, ילד הרוב, שלחתי לו שטיפה, ייקח לי עוד קטע משיעור של 6-7 שעות. הבאתי קצת ממנו, איזה 20 דקות ניתן עליו, חצי שעה, ואז לתכלית של השיעור. כי כולם שואלים, למה לי תורה? מה, לא בן אדם טוב? למה אני צריך תורה? מה, למה יש תורה? יש לזה הרבה תשובות, אבל יש תשובה אחת. לשאלה, מה תכלית התורה? נלמד היום. אמרה התורה הקדושה, תכלית העולם, תכלית בריאת העולם, זה ימות משיח. תכלית תחילת השבוע, זה יום השבת. אדם מתחיל לעבוד יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, מחבא מנוע. אפילו אדם רחוק מחכה לאיזה יום? שבת, שבת ויהי נפש. תכלית החיתון, זה הפריאה ורבייה. אדם מתחתן עם אישה בשביל להביא ילדים. לכל דבר יש בעולם תכלית. אדם קונה אוטו, מה התכלית שלו? להסיע אותי ממקום למקום. ובכל הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, בכל הדבר אשר שמתי, תכלית לו. בראתי, יש לו תכלית. ומה תכלית בריאת העולם? משיח. ממי יוצא משיח? אומר הקדוש ברוך הוא, מירות. למה מירות? אומרת הגמרא, רות הייתה גויה. וככה כתוב, את אומר, רות, מה אמרה לנעמי? אל תפגעי בי לעוזבך. אל תעשי לי, אל תגרימי לי, אל תפגעי בי. אל תגרימי לי לעזוב אותך. לשוב, אני רוצה רגע לעצור. אני שאלתי פעם שאלה אצלנו בכולל, למה משיח לא יצא מזרע של ישראל? זאת אומרת, למה משיח לא יצא מאישה יהודיה? למה דווקא מהנוכרים? זאת אומרת, רות הייתה גירת צדק. רות עשתה גיור לשם שמיים. למה דווקא ממנה יוצא משיח? בועז, ודאי שזרע קודש. אבל הזרע הזה נכנס למקום
שהיא באותו גוף, לפני זה הייתה גויה. היא התגיירה, שמה היה שם אחר. למה דווקא ממנה? מי יכול לענות לי על זה פה ירושלים? אתם תלמידי חכמים משתבח שם עולם. למה דווקא ממנה? למה, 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 למה לא מאישה שנולדה יהודיה? מאיזה מקום? מי אמר יפה מאוד? יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה להוכיח לך שמהמקום הכי נמוך, בת עגלון, מהמקום הכי נמוך בעולם, אפילו לא נמוך יהודי, נמוך גוי. מי שנאמן לי, אני נאמן לו. ומה אמרה רות לנעמי? כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלון, עמך עמי, ואלוהיך אלוהי. אומר המדרש, ראתה רות בעם ישראל, באלוקי ישראל, ראתה בנעמי מה שכל התורה כולה מצווה עלינו לראות. אומרת התורה, טובי הלב ונקיי כפיים, אשר לשלום יחיו, ולשלום ילינו. מי שיש לו עין טובה, מי שיש לו לב טוב, מי שנקי כפיים, בשלום יחיה, ולשלום ילין. אתה תחיה לשלום, ואתה תלך בשלום. איך אומרים, תנוח על משקפך? בשלום. אתה רוצה לנוח במשקף שלך בשלום? תעשה מעשה רות. מה עשתה רות? רות הייתה אחת שרואה בעין שלה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנראה בעין שלנו. אם השוטר הזה היה מבין מי זו רות, מה רות עשתה? רות אמרה לעצמה, רגע, נעמי זאת חמתי. בוא נניח שעכשיו אני הייתי אי. הייתי רוצה להישאר לבד? לא. אחרי ששני הבנים שלי מתים, הייתי רוצה שיעזבו אותי להישאר לבד? לא. ראתה רות בנעמי את עצמה. אם הפקחים והשוטרים היו רואים שזה עכשיו הבן שלי, הוא לא היה מרביץ לו. הבן שלי עכשיו רב עם מישהו, אני צריך לבוא להפריד. מה הוא עשה? היה מפריד, אל תריבו ילדים. אפילו הבן שלך אומר לך, אבא, שתוק, אל תתערב. מה היית אומר לו? ואתה שוטר! למי אתה אומר שתוק? באותו רגע, אל תתעצבן, עזוב, לא קרה כלום, תפרידו, תפרידו, יש פה חוק, תפריד, נכון? אבל שהשוטר לא רואה את הילד הזה כמו הבן שלו, הוא רואה אותו בן של השטן, הוא רואה בו זר, הוא יכול לפרק אותו. תאר לך שאתה שוטר משטרת תנועה, ואתה עוצר נהג עכשיו עם טלפון ביד, הוא עבר על אי תנועה. אתה לא רואה אותו. אתה בא לרשום לו דוח. ואז הוא אומר לך, כפרה לך, אני על תנאי. אם אתה תרשום לי את זה, לא אני הרישיון. אתה מרים את העיניים, אתה רואה אבא שלך. אתה תרשום לו דוח? אתה תרשום לעצמך מהדוחות. אחד לא תרשום לו. נכון, אורי? נכון או לא? אומר הקדוש ברוך הוא, ויראה האדם בעיניו את אשר רואה בהוריו וילדיו. אם אדם יראה כל דבר כאילו זה אבא שלי, אמא שלי, הילדים שלי, הוא יתנהג אחרת בעולם. רק היום אדם אכפת לו רק מבשרו, ומבשר חברו ואחר אשר עומד מולו. לא, לא, אומרת הגמרא, זה כבר לא מעניין אותו. פעם היינו רואים חבר, חבר, חבר בוכה, היינו בוכים בשבילו. היינו רואים שכן חסר, היינו משלימים לו. היום לצערי הגענו לדור שאבא רואה את הבן שלו על הרצפה, הוא לא מרחם עליו. בן רואה את אבא שלו עצוב, לא כואב לו עליו. מבשרך אל תתעלם, אומרת הגמרא. אנחנו כבר מתעלמים, אפילו מהבשר שלנו. כל הצרות שאתם רואים היום, כל הרעות שאתם רואים היום, זה בא רק ממקום אחד. אנחנו לא רואים שזה יכול להיות שלנו. אנחנו לא רואים, זה יכול להיות הבן שלי. אתם חושבים שהיו עוצרים את השוטר שירה במחבל? עם המפקד הזה שם שהתווכח איתו על האקדח.
אם הבן שלו היה שם בשעת סכנה, או שהיו דוקרים את הבן שלו, הוא היה עוצר אותו? הוא היה מחבק אותו, מנשק אותו, מעלל אותו, משווח אותו, נותן לו M16 מתנה. כי אתה הצלת את הבן שלי. אז למה אתה לא רואה את זה שהוא ירה בו, שזה עשה מצווה מדאורייתא? צריך לשווח אותו, צריך להלל אותו. אתה מתווכח איתו? כי אתה מתעלם מהבשר שלך. אומרת התורה, כל אשר מתעלם מבשרו ומבשר חברו, מבשר בניו יעלים עין הקדוש ברוך הוא. יבוא יום, אתה תראה שהבן שלך ייפול לאותו מצב. אף אחד לא יעזור לו, למה? כי היה לך אותו מצב לפני 10, 12, 13 שנה. אתה לא ריחמת. אתה התאכזרת. והמתאכזר, ביום אשר צריך לרחמנו, ביום שאתה צריך את הרחמים, לא ימצא, אתה לא תמצא. התאכזרת לילד קטן, אתה תחכה עוד 10 שנים, יגדל לך ילד. אתה תראה איך התאכזרו אליו, אל תשאל למה. 12 שנה אחורה אתה התאכזרת. הרבה אנשים באים שואלים, למה? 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 מה למה? תראה איך התנהגת. אומרת התורה, הלל הזקן היה שמו. אומרת הגמרא הקדושה, בואו קצת, אך. תנו רבנן, גמרא מסכת סוכה, כוח. אומרת הגמרא, תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. 30 מהם רהויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבנו. שמעתם? 80 תלמידים. 30 ראויים שתשרה עליהם שכינה כמו על משה רבנו. ו30 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. 3 עמדה להם, נגדה להם החמה. 3 עמדה להם החמה. ראויים שהחמה תעמוד להם. מחלוקת, נעצרה או חזרה אחורה? מחלוקת. תראו איזה גדולה הייתה בהם. תשמעו. 20 מהם בינוניים. עכשיו בואו תבינו מי זה הבינוניים. בסדר? כאילו השלושים והשלושים, זה אין מה לדבר עליהם. בואו לא נזכיר את השמות עכשיו, כן? 20 מהם בינוניים. היו שם קצת בינוני, לא מכס, בסדר. מי הם? גדול שבכולן, יונתן בן עוזיאל. מתוך ה-80 תלמידים היו 30, 30 ו-20. ומתוך זה, הגדול שבכולם היה יונתן בן עוזיאל. עמוקה. זיווגים. וואי, איזה הרגשה הייתה לשם רבנו. רק עליתי על הר, והתחלתי לרדת את הכיוון. רבנו, הלב שלי יצא מהמקום. מי הוא? גדול שבתלמידיו של הלל הזקן. קטן שבכולן, רבן יוחנן בן זכאי. קטן שבכולם? טוב, אני פה... לשנייה אחת עוצר איתכם ירושלים, כי אתם כיף, איתכם כמו, זה תענוג ללמוד. אני אשאל את עצמי שאלה באוטו. מה זה קטן שבהם זה רבי יוחנן בן זכאי? רבי יוחנן היה רבו של רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול היה רבו של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. רגע, אני אחזור שנייה. קטן שבהם, רבי יוחנן. קטן. הקטן הזה היה הרב של הרב של הרב של רשב"י. אז מי זה היה הלל? שנייה, תכף. עוד לא סיים. טוב, רגע. זה גמרא סוכה. הבנו מי זה היה הלל הזקן? לא הבנו. נלך לעוד איזה גמרא. דרך אגב,
אמרי אמת כותב, רבנו, האמרי אמת כותב, על הפסוק, הוא יהיה לך לפה, מה זה הוא יהיה לך לפה? מה זה לפה? תורה שבעל פה. מי זה הוא יהיה לך לפה? איזה אותיות זו ראשי תיבות? הלל. ועל הפסוק אשר עשה משה לעיני כל ישראל. משה לעיני כל ישראל סופי תיבות הלל. שמשה היה תורה שבכתב, הלל היה תורה שבעל פה. בואו תקשיבו לעוד משהו קטן. בואו תקשיבו גמרא ביומה. מי זה, קצת מי זה היה הלל, ותבינו בסוף איך הוא סיכם את כל התורה. וזה ממש מעט ממה שככה אספנו לכם פה. תנו רבנן, אני ועשיר ורשע באו באין לדין. לפני בית דין של מעלה. לעני אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? אתה היית עני, למה עסקת בתורה? אם אומר, מפני שאני הייתי וטרוד במזונותיי, לא היה לי מספיק זמן לעבוד וזה, אני הייתי טרוד, אני צריך להביא פרנסה לבית. מיד אומרים לו, כלום, אני היית יותר מהלל. היית יותר עני מהלל? האדם הכי עני בעולם. אמרו עליו על הלל הזקן שבכל יום ויום היה עושה ומשתכר בטראפיק. היה אני, בשפה שלנו פה היום, היה מביא 20-30 שקל ביום. חציו היה נותן לשומר בית המדרש שיכניס אותו. וחציו לפרנסתו ולפרנסת אנשי ביתו. היה בא לאשתו, היה אומר לה, לצדיקה שלי, 10 שקל זה לכם, תוכלו. 10 שקל נכנס לשיעור תורה. איזה ערך עלו לתורה. יש לי 20 חצי לתורה. פעם אחת לא מצא מלאכה להסתכר בה, לא מצא עבודה, לא... הקבלן לא לקח אותו באותו יום, לקח מישהו אחר, אמר לו, אתה היום לא בא איתי, אני לא צריך עזרה, לא לקח אותו. ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. השומר אמר לו, תקשיב, אם אתה לא יכול לשלם, אתה לא נכנס. הבאנו את זה לדעתי בארוכה, את הנושא הזה, דווקא בהר גילו, נכון? פה בירושלים. שיעור שלם רק על זה הבאנו, שיעור שלם שעה ומשהו בהר גילו. עלה ונתלה וישב על פי הערובה. הלך להתיישב על פי הערובה, למה? רצה לשמוע, שם את האוזן, רצה לשמוע את הדברי תורה. טוב, לראות, לשבת, אני לא יכול, לא מפספס, אני רוצה לשמוע דברי תורה, אני בלי זה אין לי חיים, אני. שזה אני עובד, שלהם יהיה אוכל ולי יהיה תורה, זה אוכל שלי. כדי שישמע דברי אלוקים חיים מפי שמעיה ואבטליון. יש אנשים חושבים שהמקווה בצפון על שמעיה ואבטליון, זה שני בחורים שהיו קבלני בריכות. שמעיה ואבטליון זה תקופת הזוגות, זה קודשי קודשים, זה לא סתם המקווה שם קר. כי מי שקצת עבר עבירות, קצת, המקווה שם קצת מצנן, מקרר אותו. חלס, תהיה חם למצוות, עוד השטויות. אמרו אותו היום שירה המעשה, היה ערב שבת היה, ותקופה טבת הייתה, וירד עליו שלג מן השמיים. כשעלה עמוד השחר, אמר לו שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, בכל יום הבית מאיר בשעה זו, והיום אפל, שמא היום מעוננו? מה, יש עננים שחורים? משהו קרה? הציצו עיניהם כלפי מעלה, וראו דמות אדם בערובה, עלו ומצאו עליו שמכוסה, ברום שלג, ברום שלוש אמות של שלג. מהר פירקו, הורידו את השלג ממנו, וחיצו, וסיכו, והושיבו, כנגד המדורה להתחמם, וכו' וכו' וכו', ביום שבת. זה היה הלל הזקן, אני נתתי לכם פה עוד איזה נגיעה אחת קטנה, על הלל הזקן. בסדר? התחזקנו קצת מזה הלל קצת, עוד יותר, נכון? אתם יודעים את הגמרא הזאת, אתם יודעים אותה, אני סתם מתפלפל איתכם לאיזה משהו קטן. בואו תשמעו עוד משהו קטן על זקן, בואו תשמעו עוד משהו קטן. משהו קטן, קטן, לא נרחיב. אמרה הגמרא על אותו הלל הזקן. לעולם, בשבת, למד א', יש לנו פה שתי גמרות שנקרא, ונגיע לתכלית של השיעור. בואו תקשיבו, רבי אייל המתוק,
בוא תקשיב, מי זה היה הלל הזקן. לעולם יהיה אדם מנוותן כהלל, והל יהיה קפדן כשמי, מעשה בשני בני אדם. היו שני בני אדם שהתחילו לאמר ביניהם. מה הם אמרו זה לזה? אמרו, כל מי שילך ויקנית את הלל, יעצבן אותו, ייטול דלת עמות מאות, זוז, 400 זוזים. אם אתה תעצבן אותו, זכית לעצבן אותו, אני מפסיד לך 400. לא הצלחת לעצבן אותו, אתה הפסדת לי 400. אמר אחד מהם, אני אקניתנו, אני אקנית אותו. מה אתה דואג? אני יודע לעצבן, אני כבר נשוי פעם תשיעית, אין אישה שלא הצבנתי אותה. גם אחי, אל תדאג, אני אשתבח שמו לעד. אני, מי שרוצה לקבל דום לב יבוא אליי, אני, תאמין לי, מומחה בדום לב. אני, מי שרוצה לקבל אירוע מוחי, 10 דקות לידי, הוא לבד מתאבד. מה אתה דואג? 400,000 בטוחים. טוב. אותו היום, היה זה ערב שבת, אומרת הגמרא. ערב שבת היה. היה, והלל חפף את ראשו. הלל חופף את הראש. התחיל להתארגן, מקלחות, מקווה, שבת. הלך ועבר על פתח ביתו, אמר, מי כאן הלל? מי כאן הלל? לא רבי הלל, לא הרב הלל, היום יש בן אדם, אתה לא אומר לו, רבנו, הרב, מורנו, גאון, תרת ראשנו, הוא ברמה, עצוב, מדוכא, בא לו למות, היה מקפיד. הוא צעק לו, מי זה כאן הלל? מי זה כאן הלל? הלל, אני חבר מהרחוב. נתעטף ויצא לקראתו, אמר לו, בני, מה אתה מבקש? מהר, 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 עצר את הכל. יצא אליו רבי אייל, אמר לו, בני, תכפנה עליו. לא אמר לו, חצוף, איך אתה קורא לי? אתה לא מתבייש. נתעטף, התלבש, הסתדר. זה לא עכשיו שכבה גד כסף, זה שכבות על גבי שכבות, רבותינו היו מתלבשים. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, יש לי שאלה לשאול אותך. ושאל אותו שאלה קלה. אמר לו, לשאלה שלך התשובה היא כזאת וכזאת וכזאת. אמר לו, יש לך עוד שאלה? אמר לו, לא. שבת שלום, שבת שלום. חזר, הוריד את גדיו, שוב חזר ל... שוב אמר לו, אחרי שעה, עד שהוריד, עד שהסתדר, עד שנכנס, פתאום הוא צועק לו, מי כאן הלל? מי כאן הלל? הלל! הללי! הלל! מיד נתעטף ויצא אליו. אמר לו, שאלה יש לי לשאול. שאל בני, מפני מה עיניהן? שאלת עוד שאלה. אמר לו, על השאלה שלך התשובה היא כזו וכזו, בני. אמר לו, טוב. אומרת הגמרא, אמר לו, יש לך עוד שאלה? אמר לו, לא. חזר הלל לבית המרחץ. אומרת הגמרא, חזר, והוא עם דין שעה. המומחה לעצבן, המקנית. אחר שעה חוזר ואומר, מי כאן הלל? מי כאן הלל? הלל! הלל! מיד נתעטף ויצא לקראתו, אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, יש לי שאלה. אמר לו, שאל בני, מפני מה רגליהם של... אמר לו, זו שאלתך, הנה התשובה. אמר לו, בני, יש לך עוד שאלה? אמר לו, שאלות הרבה יש לי לשאול, ומתיירא אני שמא תכעס. אמר לו, יש לי הרבה שאלות, אבל אני אגיד לך את האמת, אני... נראה לי שהפסדתי. מיד נתעטף וישב לפניו, ואמר לו, בני, כל שאלות שיש לך לשאול, שאל. שאל. אל תתבייש. אני פה בשבילך מעתה ועד עולם. תשאל!
אמר לו, אתה הוא הלל שקורין אותך נשיא ישראל. אמרנה לו, כן. אמר לו, כן. אמר לו, אם אתה הוא, לא ירבו כמותך בישראל. אה? מה קרה? אמר לו, כמוך שלא יהיו עוד. אוי ואבוי אם יהיו עוד כמוך בישראל. טוב שאתה אחד, כמו שאומרים, יחיד ומיוחד, וטוב שאתה אחד. שלא יהיו כמוך ולא יהיו דומה לך. תעשה לי טובה, בבקשה. היי, אמר לו הלל, אמר לו בני, מפני מה? למה ככה אתה אומר עליי? מה עשיתי? אמר לו, מפני שאיבדתי על ידך 400 זוזים. בגללך הפסדתי 400 זוזי זהב. חשבתי שאני יכול לעצבן אותך. לא הצלחתי. זה אותו הלל שהמשנה אומרת, הגמרא אומרת, ארבעה נפטרו ב-120. משה רבנו, הלל הזקן, רבי יוחנן ורבי עקיבא. מה היה מחנה משותף? הייתה בהם ענווה ואצילות. אומרת המשנה, בואו תשמעו למשנה. אומרת המשנה, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כל המהות של הלל הייתה אהבת השם, אהבת בני אדם, אהבת הזולת, לתת, חסד, מידות. זה היה הלל. ויום אחד אומרת הגמרא, בואו שימו לפינאלה, של מה אנחנו למדנו פה היום. אבל הפינאלה שלפני שנמשיך לחצי השני של השיעור, מה התכוון הלל הזקן הקדוש? אומרת התורה הקדושה, יום אחד בא נוכרי, זה בהמשך של הגמרא פה בשבת למד א', אומרת בא נוכרי, היה מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמי, בא איזה גוי לפני שמי, אמר לו, אמר לו, מה אמר לו, מה אמר לו, מה אמר לו, מה הוא רצה? היה נוכרי, מה הוא רצה? אומרת הגמרא, אמר לו, גיירני, תעשה אותי גר, תעשה אותי יהודי, אני רוצה שתלמדני כל התורה כולה, כשאני עומד על רגל אחת. תלמד את התורה שאני יודע, יש סודות למה אמר לו רגל אחת, אבל לא נכנס, לא השיעור שלנו. מיד ראה ככה שמאי דחפו, נתן לו דחיפה, אמר לו, לך. עשה לי טובה, לך יא משוגע, לך. דחף אותו. אומרת הגמרא, בא אותו נוכרי לפני הלל, אותו נוכרי בא לפני הלל הזקן, ואמר לו, גיירני, גייר אותי. אמר לו, בלכם, נגייר אותך. אומרת הגמרא, למד איתו את כל התורה, את כל ההלכות, והפך אותו ליהודי צדיק. דבר גדול, אורי? רבי אייל, דבר גדול? אני אומר לך, יש לי שיעור על הלל הזקן 6 שעות. בלי פירושים. רק מקורות איפה כתוב הלל הזקן. 6 שעות, אני לא צוחק. בלי שהתחלתי להיכנס לעומקים, סודות פירושים, זה בכלל, אני מאמין, 600 שעות ועוד אנחנו נהיה בהתחלה. דבר גדול. 80 תלמידים, ראינו איזה. לא. הכי גדולים בתורה, בעירה, במידות, בשלמות. מי היה רבם? הלל. ענווה? טורפת. מחשבה, תקיעה וטהורה.
מוכן לשלם על שיעור תורה. זה הלל, אתם לא מבינים? הלל הולך לשמוע את שמעיה ואבטליון. אתה מבין? איזה ענווה, איזה... מכל מלמדי השכלתי, רוצה ללמוד! יש פה מהלכים שאם היה לי בשעה הזאת לחבר אותם, אנשים פה היו משתגעים. זה אותו הלל שיש לו 80 תלמידים. הוא מוכן למות, רק לא לפספס שיעור תורה! מה, הוא לא יודע? הוא רוצה ללמוד. עוד. זה אותו הלל הגדול שאתה יכול לזלזל בו רגע לפני שבת והוא יגיד לך, בני, שאל אותי כמה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אני פה איתך, עזוב אותך, אתה יותר חשוב מהכל. זה אותו הלל שכל התורה מונחת לו על כף יד אחת. גאון, צדיק, קדוש. אומרת הגמרא באותה שורה של משה רבנו. אומרת התורה אותו גוי, אומר לו, רבנו, הבנתי את כל התורה כולה. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לך. אם היית יכול לקפל את כל התורה ולהגיד לי אותה במשפט אחד, מה היית אומר לי? אמר לו הלל. אמר לו צדיק שלי, זה אומר דבר אחד. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. זה כל התורה כולה שם. רוצה לקיים את התורה? רוצה להיות בן תורה? רוצה להתגייר? רוצה להיות יהודי? רוצה להצדיק את הכיפה? רוצה לגדל זקן? רוצה שמחר יקראו לך רבה? רוצה להיקרא יהודי כשר? רוצה להגיד, זה שייך לי? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. אמר לו, זוהי כל התורה כולה. זה כל התורה כולה. אתה שונא שעושים לך את זה? למה אתה עושה את זה לאחרים? אתה לא אוהב שעושים לך את זה? למה אתה עושה את זה לאחרים? איך אמר לי פעם מישהו? הוא לא מתבייש, הלך סיפר לכולם שהבת שלי בגדה בחתן שלי. הוא לא מתבייש. לא מתבייש, הרב. הלך סיפר לכולם שהבת שלי בגדה בחתן שלי. שאלתי אותו, הבת שלך התגרשה? כן, בסוף התגרשה. זה נכון? אומר לי, מה זה משנה? זאת הבת שלי. אמרתי לו, תגיד לי, אני שאלתך שאלה. פעם אתה, אולי, אני שואל. פעם אולי, לכלכת על מישהי שבגדה בבעלה? תחזור אליי עם תשובה מחר, אל תמהר. לא עבר 10 שניות, הוא אמר לי, כן. אמרתי, למה לכלכת עליה? כי היא בגדה רבנו. אתה לכלכת כי היא לא הבת שלך. אם היא הייתה הבת שלך, אתה לא היית מלכלך עליה, גם אם היא בגדה 10 פעמים. אתה יודע למה? כי זה הבת שלך. הרבי אלה, אלה ככה, אה? הוא יכול לפגוע בך בשם הצדק, בשם האמת. בוא נראה אותך מדבר על הבן והבת שלך. בוא נראה אותך עושה את מה שאתה, אה? פתאום אתה בוכה? פתאום אתה מרחם? פתאום אתה שוקל? פתאום אתה חושב פעמיים, אה? פתאום אתה אומר, לא, לא, שלא ידברו, לא, לא. למה? כי זה משלך. אומר, הילה לסכן, קח את כל התורה! כל התורה, רבי אייל, כל התורה! כל מה שאתה לומד, תרי"ג מצוות, ספר החינוך, הלכה למעשה, שולחן ערוך בית יוסף, פלפולים, חוכמות, משלי, קהלת, שיר, סודות, פרדס. כל מה שלמדת, תורה, נח, תורה, נביאים כתובים,
גמרות, משניות, מדרשים, דרוש, איפה לא הגע? קבלה, בלי קבלה, עם קבלה, קבלת שבת, מס, בלי, מה אתה? ביטוח לאומי, מה אתה רוצה? הכל מסתכל בדבר אחד. גמרה, שבת, למד, א', אומר אז די חמד, למה היא נקראת דווקא בשבת, למד, א', שבת זה שנת השבע, אלף, זה יום השביעי, זה הנפש, לנוח, זהו מנוחה. כנגד יש את השבע אלף שזה עולם הבא, כנגד השבת. ומה זה למד א'? למד א' זה לא. דבר אחד לא תעשה. אל תעשה לחברך מה ששנוע עליך. אתה תזכה להיות בחלק לעולם הבא. איך אמר לי רבי עודד, אמר לי הרב, כל סכום שבעולם אני מוכן לשים. כל סכום, איזה עורך דין. אין הרבה עורכי דין עם צדיקים. איך אמר לי פעם עורך דין? עורכי דין זה עורכי דין. עורך דין אמר לי בעצמו. אבל זה צדיק, צדיק. אמר לי, כל סכום שבעולם רבנו, רק אני רוצה שהרב ידבר יותר על אדם לחברו. כל מהות היהודי הזה, רבי הלל הזקן, היה אדם לחברו. מה, אני אמחור לך מה שיערה לך? אני אעשה לך רע? נראה לך, בחיים לא. אני אתפרנס, יהיה לי בכיס כמה שטרות ולך יהיה דמעות? אבא שלך יבכה על מה שמכרתי לך? בחיים לא. איך באים על אנשים? רבנו, קו זכות, קו זכות, רבנו. קו זכות, רבנו, קו זכות, קו זכות. קו זכות, קו זכות, אמר לי, קו זכות. הכל קו זכות, אני אומר, קו זכות, אמר לי, קו זכות. למה למה קו זכות, אמר לי? קו זכות, קו זכות. למה קו זכות? לא, אתה... אמרתי, למה, אני קיללתי אותו? אני אמרתי, אני קיללתי את המעשים שלו. אתה יודע כמה מאלה שאני מדבר עליהם באים לשיעורים שלי? למה אני רוצה שהם ימותו? אני רוצה שהם יחיו עם תשובה, יחיו עם תיקון על המעשים שלהם. למה אני לא חזרתי בתשובה? אני לא חוזר בתשובה? למה אני לא טועה? למה אני לא רוצה עוד הזדמנות? אני לא רוצה עוד לתקן ולעשות טוב יותר? אני לא רוצה. אמרתי לו, אתה יודע מתי אתה תפסיק להגיד כף זכות עליו? שהוא ימחור לבן שלך איזה חומר מקולקל והבן שלך ילך לישון ולא יקום. בוא נראה אותך אומר כף זכות. לא, אבל הוא בא לשיעורים רבנו, זה שהוא אחרי השיעור, אתה צודק, הוא עושה וזה... אמרתי, תקשיב טוב, אמרתי לו. אל תגיד לי כף זכות שלא היית שם. לא, אבל הוא לא בן אדם רע, אתה יודע, הוא גם תורם, הוא גם תורם. כמה הוא תורם? לא, הוא פה תורם לבית כנסת! כמה הוא תורם? הוא מחזיק פה! כמה? חמישייה? עשירייה? תראה איזה נגוע אתה, תראה איזה חנפן אתה, תראה איזה קאט של חשמל אתה. חנפן, שקרן, הכל אתה. למה ככה? למה אתה רואה בעין כזור, בכף זכות? אומר לו, המנובל, בוא תשמע. אני מוכן להיות איתו כף זכות, איך אני? הנה, אני אתן לך יד, נשבע כף זכות עליו. בתנאי שהבן שלך ישחק אצלו בטקסס הולדם. ויפסיד כמו כולם. 300,000, 200,000, ייפול לחובות, להלוואות בריבית, ואתה תמכור את הבית. ואני, אחרי שאתה תגיד עליו כף זכות, אני מוכן כף זכות עליו. איך אני? למה אתה מקלל אותי, רבנו? למה ככה אתה מאחל לי? אמרתי לו, אצלכם הנהורים, אלה שלומדים אצל הרבנים, האלה שאוהבים את הליקוקים, והכף זכות, והכף זכות, והכף זכות, והכף זכות, שזה מגיע אליכם, נגמר לכם גם הכף וגם הזכות. את החרטה שלך אמרתי לו, אל תבוא איתה עליי. את החרטה שלך אני שנים אחורה שמעתי, וראיתי איך אנשים התהפכו שזה נגע בבית שלהם. פתאום אין יותר כף זכות. רון יוניאן, נגמר הכף זכות. איזה כף זכות! נכנס עכשיו בן אדם, בן אדם נכנס, בן אדם, רשע מרושע! ואתה עושה צורח בשיעורים כדי שהוא יפסיק להרשיע. איתמו חטאים. אתה לא צועק על החוטאים. אתה צועק לחוטאים על החטאים. אתה לא מאחל לאלה שעושים רע למות. בחיים שלי לא.
ההפך, אני רוצה לעורר אותנו לא לתמוך בהם, ולעורר אותם לא לגרור אותנו למקום שלהם. ובא אליי נבל, אומר לי קו זכות. למד פה באיזה לא יודע, אחרת, קו זכות. אמרתי לו, תבין מה שטפו לך את המוח עם הקו, אתה לא יודע אפילו ללמוד רבי נחמן, אתה לא יודע ללמוד. שגם רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן ורבי נתן בליקוטי הלכות מביא שרבנו כבר אמר שיש כמה דברים שאין עליהם קו זכות. אל תשנה את התורה. תפסיקו להרוס את התורה היפה הזאת, תפסיקו. קו זכות! בוא נראה הבן שלך הולך אליו, לטקסס הולדם שלו. אתה תיקח משכנתות על הבית ואתה תמחור כליה כדי לחסות את החובות. אני רוצה שתגיד קו זכות עליו. אני רוצה שאני צועק על הריביטניקים בשיעורים שאני צועק, אומר להם, תפסיקו, זה יחזור אליכם. ואתה מתבאס עליי, כל השיעור עושה נה, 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 נה. נהיה לי קראטיסט, דן שמונה, איץ' ניסן צ'י. ואני כל השיעור אומר, זה עוד יחטוף אחד לפנים, שהבן שלו יבוא ויגיד לו, אבא, שמע, אני 600 אלף בריבית עם 80 אלף בחודש רנטות. אבא, אם לא מתחור את הבית, אני שם חבל. ואז אני רוצה לראות את דן את המלווה בריבית לקו זכות. מכיר את החרטות האלה מקרוב, אני, מה קרה לך? אני אכלתי אותם בלי... אומר, הנה לזקן צדיק. אתה רוצה לדבר את כל התורה? דבר אותה בנושא אחד מהיום. אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. עכשיו אתה יצאת מאיזה חנייה, רברס, דפקת מישהו, פח, הקמת לו את כל הטמבון. עכשיו אתה אומר לעצמך, מישהו רע? לא רע? אין פה אף אחד? טוב, הוא השם, הוא חנה לא נכון. יש לו קו זכות על עצמו. פתאום יש לו הצדקות, פלפולים, דבר מתוך דבר. אבל לא! השם, לא, שריטה קטנה, ג'ירדה קטנה עם סבון של פרי, הכל פר. אומר אלו לזקן, לא, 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 אל תחשוב ככה. ככה אל תחשוב יותר צדיק שלי, אתה רוצה צדיק? תחשוב, אם היו עושים את זה לך, מה היית רוצה? שישאיר פתק שהוא דפק לי את הטמבון, נכון? או שימתין, נשאל של מי האוטו פה? אני עשיתי פה שריטה, אני רוצה לשלם עליה. למה אני, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. מה, אתה רוצה לחיות נכון? רבי אייל? קח את המשפט הזה, שהילה לימד את הנוכרי. אומרת הגמרא, למה לימד את הנוכרי? מה, לא יוכל ללמד את היהודי? המפרשים מביאים בסוד, לימד את הנוכרי. למה לימד את הנוכרי? את מה שידע נעמי שהייתה נוכרית. אל תעשה לחבריך מה ששנוא עליך. מה ששנוא, מה ששנא עליו, אל תעשה לחברך. מה נעמי הייתה? איך התחלנו את השיעור? מה נעמי הייתה? רות, סליחה, מה רות הייתה? רות הייתה מה שהלל אמר בסוף. מה רות הייתה? מה רות אמרה? עמך עמי! אלוהייך אלוהי! איפה שתלכי אני אלך, איפה שתשני אני אשן! כי אם הייתי במקומך, היינו מתחלפות, הייתי רוצה שתעשי את מה שעכשיו אני עושה. אני לא אעזוב אותך. אומר, את כזאת, ממך יצא משיח בן דוד. משה, אתה כזה, ממך יצא הלל הזקן. הלל הזקן יבוא, יקפל את כל התורה לפסוק אחד. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. כמה מילים? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. שש. עברת את השש? אתה תיכנס לשבע. שבע וינפש. שבע, עולם הבא. רוצה עולם הבא? תפסיק לחרטט חרטות. מתי משיח יגיע? שכולם נשאר בסטנדר ונלמד, יוי, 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 יוי.
יואי, לא. מתי שנסגור את הספר ונלך לעשות חסד, מצוות, מעשים טובים. אבל תלמוד תורה כנגד כולם. כן, בתנאי שאתה מקיים את התורה. שעה למדת חסד. יפה, לימוד יפה. חבל שלמדת. סגור את הספר אחרי שעה ותתחיל לעשות את מה שלמדת. כי סגירתה זו פתיחתה. ופתיחתה זו סגירתה. אתה עם ספר פתוח, לומד, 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 עכשיו יושב בכולל, לומד. מה יש להגיד? וספה. זה הכל הכי נעים בשמיים, אברך לומד תורה. צדיק לומד, אין צליל יותר יפה לקדוש ברוך הוא, מהיו, יו, יו, איזה צליל. עכשיו אחרי שכה חבר אומר לך, רבנו, יש לי שאלה אליך. שומע, חסר לי 20 שקל, זה... מהר את התורה ברגע שאתה עם... אתה לומד, אבל הספר סגור. אבל אם היית עכשיו סוגר את הספר שהוא פונה אליך, והיית אומר לו, צדיק שלי, מה פסר לך? אומר, סגרת, אבל השארת אותו פתוח. כל ה... אומרת הגמרא, אותיות הלל, אותיות הלל. מתי אנחנו קוראים את הלל, רבי יאיר, לאהוב שלי? מתי אנחנו קוראים את הלל? למה? ראשי חודשים לא קוראים את הלל? וראשי חודשים וחגים, זה ימים שמחים לישראל? אומרת הגמרא, מי שהולך אחרי הלל, וילך אחרי הלל, יהיה לו חגים וזמנים תמיד שמחים. מה רצה הלל? דבר אחד קטן. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. מה, רבנו, טעמתי, כתוב, טועמי החיים זכו. מה זה טעמת? לא, לקחתי, טעמתי, אבל אני רואה אותך טועם כבר 4 פעמים מכל דבר, זה כבר לא טעמת, זה אכלת וסבעת וברחת. רבנו, אבל כתוב, מותר לטעום. אמרתי לו, ובוא נניח שעכשיו העסק הזה היה שלך, ואתה כתבת שלט מותר לטעום. היית רוצה שכל אחד יבוא ישים את היד איתם, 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 לא יקנה? בסוף כל ה-800 שקל סחורה הלכה לבטן ולא היה קונה. אבל הבא, אתה חושב על זה? וואלה, רבנו, אתה צודק. איך הגעת לזה, רבנו? הילה לזקן. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. פשוט, כל התורה שם. כל התורה שם. אתה רוצה ללמד אנשים, רבי אייל, תורה? הוא אומר, תלמד אותם פסוק, תלמד אותם משפט, תלמד אותם גמרא שבת למד א'. רק את זה תלמד אותם. לא תעביד, אל תעשה. שנא, שנא, שנא עליך? יש לך שנאה לזה? אתה שונא שעושים לך את זה? אל תעשה את זה. שמעת, העיפו את הבן של ההוא מהבית ספר? זה ילד ששובר, העיפו אותו. וואלה, דע לך, הילד הזה, העיפו אותו. ראית איך העיפו אותו? חכה, יהיה לך ילד, יהיה לך נכד. העיפו אותו. יום אחד אתה נשמע איך מלכלכים עליו. יכאב לך, למה אתה מדבר ככה? זה הנכד שלי. אבל אתה עשית את זה לפני כמה שנים. שנוא עליך? למה עשית את זה לפני לחבריך? תחשוב, אתה הולך להגיד משהו? אתה הולך לעשות משהו? אתה הולך לעשות פעולה? אתה הולך להגיד, לשמוע, לראות? מה, לא משנה מה אתה הולך לעשות. תחשוב. מה שעכשיו אני עושה, אני שונא את זה, אם מי עושים לי את זה? רגע, רגע, אם אני עכשיו עושה את זה, הייתי רוצה שיעשו לי את זה? אני עכשיו זקן עומד מולי, מבוגר, לא צודק, הוא לא צודק. אבל בוא נניח, זה אבא שלי.
אני הייתי רוצה שימחלו לו, אני הייתי מוחלו. הייתי רוצה שמות משהו מקום יגיד לו, אבא לי, אתה צודק, תהיה בריא. הייתי רוצה. תוותר. שנוא עליך? אל תעשה לך. למה? אם לא נקיים את זה, כל התורה לפח. תחזיק בתורה, תחזיק בתלמידי חכמים, תעשה צדקות, חסד, אתה תהיה. ואת עלית על כולנה. אבל אתה פוגע לי בבני אדם, אתה מצייר לי בני אדם, מה זה שווה? לא כתוב שבית המקדש ייבנה אם כולם ילמדו תורה. את זה לא ראיתי כתוב. אם תגידו שזה כתוב ואני לא ראיתי, אני בקושי סיימתי דף גמרא אחת. אני בקושי יודע ללמוד גמרא. אני רק אומר את זה שאם תראו לי מקום אחד שכתוב שבזכות שכולם ישבו ילמדו תורה יבוא משיח, תראו לי, אני אחזור בי. אנחנו יודעים ערך התורה ותלמוד תורה מעל כולם. אבל אני שמעתי משהו אחר, קראתי משהו אחר, ככה שמעתי. שבית המקדש ומשיח יגיע רק בזכות אהבת חינם, ככה שמעתי. אולי אני טועה. אם אני טועה, תקן את עצמי שיעור הבא, נתנצל. אתה רוצה משיח? רוצה שבת ונפש? רוצה שבע אלף? רוצה את השבע אלף? רוצה את אלף האחרונים? רוצה את העולם הבא? רוצה גן עדן? רוצה בית מקדש? תקיים אותה. איך? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. פשוט תפסיק לעשות רע לאנשים. איך אני יודע אם זה רע או לא רע? תחשוב, אם היו עושים לי, אם היו עושים את זה לאבא שלי, היו עושים את זה לבן שלי, לבת שלי, לאחותי. היית רוצה? לא. אל תעשה. תחשוב לך לעשות? כן. תחשוב, אם עושים את זה לאחותך, היית עושה? כן, תעשה. אתה הולך לעשות? כן. יעשו את זה לאמא שלך. היית עושה? לא. למה? לא, מי שעשה את זה לאמא שלי ירוג אותו. הפוסל, במומו פוסל. הדן אחרים, דן עצמו באותם מעשים אשר עשה הוא. אתה עושה מה ששנוא עליך. זה עוד יגיע אליך. זה השיעור. זה לא... ללכת מפה, אם אני לא עכשיו עבדתי לך, יש לכם חידושים, ירושלים. אתם כולם פה תלמידי חכמים משתבר שמונה. רק באתי לתת לכם איזה נגיעה קטנה בללכת לשנות דפוס מחשבה, דפוס הבנה, דפוס גישה. לשנות את המוח, את הלב. אה? לשנות. איך? רגע. שנייה. אני הולך לעשות את זה עכשיו? רגע. היית רוצה שיעשו לי את זה? לא, אז לא, אני לא עושה. עומד מול אדם מבוגר? רגע. הוא לא צודק, אני צודק. רגע, אם זה היה אבא שלי והיה מישהו אחר באותה סיטואציה? עכשיו הוא צורח, עצבני נהיה אדום. אני צודק גם. היית רוצה שהוא יסלח לאבא שלי, יגיד לו, אבא לי, אתה צודק, עזוב, ביי. כן, תעשה את זה. כי זה הוא בא לך, תעשה לך ורחה. ומה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. יש לי קומבינה! כל המדינה זה קומבינה. ו? אבל תשמע, רבנו, מה? אני אגיד לך, הקומבינה זה, אתה יודע, אתה בדיוק קומבינה, רבנו. אני קיבלתי עכשיו ממישהו 2,000 בשטרות כחולים. יש לי פה שתי שטרות מזויפים, אני... הוא יסמוך עליי, אני מכור, מכירים אותי, אני ישר. אני יכול לחזור אליו עם השטרות, להגיד לו ב-2,000, מחילה מכבודו, עברו יומיים. באתי לאיזה מקום, בדקו, ראו ששתי שטרות מזויפים, זה מהשטרות שהבאת לי. רבנו, זה גזל, אה? אמרתי לו, ודאי שזה גזל. אבל איך אתה יודע שזה גזל גמור וזה גם רוע? תשאל את עצמך השאלה. תהפוך את עצמך להיות במקומו. היית רוצה שיעשו לך את זה? עזוב, זה לא דין של גזל, אין גזל. מותר, בסדר? עכשיו התורה אומרת לך, אתה יודע מה, הכל מותרים לכם. היית רוצה שיעשו לך את זה?
היית רוצה או לא? לא, לא הייתי רוצה. תראה כמה, הלל אומר, אני מקבל לך את כל התורה, הלכות, מעשיות, מדרשים, דרוש. אני מקבל לך את כל התורה על רגל, אתה רוצה רגל אחת? אתה רוצה אותה על רגל אחת? אתה רוצה אותה במשפט אחד? אתה רוצה אותה ברגע? שש מילים! מה ששנוע עליך, אל תעשה לחבריך סוף השיר. כל התורה. זה, כל זה תקפל אותה. שיעור חשוב. רבנו, שיעור חשוב, אה? תמונה שלנו כבר באינסטגרם שלי ושלך או שעוד לא? קושקוש, התרצת, אתה יודע, אני בטסו, לא קושקושו, אה? כמה השיעור הזה, רבי אברהם, כמה השיעור הזה חשוב, אה? התחזקנו קצת. אני רוצה שכל השיעור הזה, זה שלכם, רבי אייל? זה שלכם? אז אנחנו בעזרת השם, קודם כל, כל השיעור הזה מוקדש לרפואת רוני אהרון בן שרה שנמצא בסכנת חיים ולסעדיה בן אלה בריאות הנפש והגוף. השיעור הזה להצלחת הזוג המתוק, המדהים, אוהב תורה, אוהב מרנן ורבנן ואוהב זיכוי הרבים. אייל ונטלי מאיר. הייתי קורא לו כל הזמן מאיר, מאיר. אני אחר כך הבנתי שהיה לזה שמו, השתבח שם, אבל השתבח שמו. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מעשי ידיכם. כל אשר תעשו, תצליחו. תהיה תמיד אצלכם בביתכם, בשורות טובות, רפואה וחיים. סוב השמחות, ססון ועיקר. ותמיד, תמיד, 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 כל אשר נעשה, בקדושה ובטהרה נצליח. אני מודה לכם על הזמנת השיעור. מתוקים אתם, אהובים בשמיים ובארץ. רבי אייל, תדע לך, אני מהיום הראשון שראיתי אותך, פניך כלבבך. לא סתם נקראים הפנים, פנים, כי הם מראים מה בפנים של האדם. שתמיד תהיה שמחה על פניך, ותמיד הלב הטוב שלך, תמיד, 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 יישאר כזה לב בשר. לב בשר. ברסלב זה לב בשר. ירושלים. מי שרוצה, בעזרת השם, להזמין שיעור תורה פה לירושלים, לכל מקום ומקום שצופנו בבית ורוצה להזמין עוד שיעור תורה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה יכול להזמין ב-052-977-10-33. 052-977-10-33. מי שרוצה להזמין את הספר, האמא והבן, לרכוש אותו, אפשר לרכוש פה ברכב, או שפה יש? אורי, יש פה? יש פה ספר. מי שרוצה לרכוש פה את הספר בירושלים, מוזמן לרכוש פה. מי שרוצה בבית לרכוש כבר עכשיו שצופה בשיעור, אפשר לרכוש ב-050-90-80-9-8-9. קהל קדוש, מקווה שהתחזקנו. באמת, אני אומר לכם, זה שיעור מאוד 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 חשוב. היה לי חשוב גם ככה לקרוא את לשון הגמרא המתוקה, ולהביא אותה דווקא ככה מהספר, וככה איתכם ביחד ככה, קצת להתפלפל, קצת לטעום מה זה טעם התורה. אני אומר לאנשים, אתה רוצה באמת להתענג עליה? יש עין יעקב. עין יעקב מביא לך את כל המדרשים שיש בגמרא. אתה מתענג. העונג שלו. אין יותר מתוק מזה. התורה שלנו מתוקה. התורה שלנו מתוקה. הלוואי שתמיד יהיה לנו מתוק. תהיה לנו ערבות מהתורה. ותמיד, תמיד, תמיד נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. תהיה ירושלים כתר על ראשנו. וכל מי שתעשה להחריב אותה ולהשמיד אותה, יוחרב ויושמד, אין מבית ואין מחוץ. אין, יש לו כיפה קטנה עם דבק שלוש שניות, ואין, יש לו כיפה גדולה עם סמלה, זקן, וקוראים לו מוחמדון. קדוש ברוך הוא יקרות אותם, ישמיד אותם, ויעיף את ממשלת הזדון ואת כל שוננו, במהרה בימינו יעיף אותנו, יעיף אותם מאיתנו, וישלח את גואל צדקנו, לגאול אותנו מהגועל נפש אליו הגענו, במהרה בימינו אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו קהל יקר, אני יודע שאני בירושלים גם ביום ראשון.
יש כתובת רבי אברהם סבת היקר? בית כנסת סילברה בירושלים, זה נמצא ב... ירושלים זה כמו מדינה שלמה, זה מקצה לקצה זה 40 דקות. במקרה הטוב, רבי יש חיוך לרבי אהרון, הוא עושה לי ככה רבנו במקרה הטוב, שאין פקקים ויש סגרים. חיים ולרו 25. אז בעזרת השם אפשר, בעזרת השם, יום ראשון הקרוב. השיעור הזה כנראה משודר במוצ"ש. אז השידור הזה משודר במוצ"ש. אז יום ראשון, יעני זה יוצא מחר, לאלה שרואים בשידור, אז ירושלים בבית כנסת סילברה. דבר אחרון, אני אצלכם פה עוד פעם מתישהו, או שלא, או... יש עוד איזה משהו שיעור שסגרתם מראש? לא, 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 אז אולי אשתך. אולי תבדקו, אני חושב, יכול להיות. יכול להיות אולי להזכרה אולי משהו? לא, יכול להיות. אז כן, נטלי, כן, ברביעי לרביעי? כן, אז תראה איזה צדיקה. ברביעי לרביעי למניין הגויים, ברביעי לרביעי, אנחנו כאן שוב בירושלים, פה בכנסת הזה? פה במקום הזה או איפה? כאן? נטלי פה? אולי, בסדר. אבל אנחנו רביעי לרביעי שוב בירושלים, משתבח שמו לעד. נקווה שנעלה לירושלים ונשאר פה בעזרת השם, משתבח שמו לעד. קהל קדוש ירושלים, שבת שלום. שתהיה לנו בעזרת השם מורה ושמחה תמיד וששון בעיקר. ברוכים תהיו בכל הברכות, רבי חנניה בן הקשה אומר הצעה הקדוש ברוך הוא לקוצרל. ולפיכך בעלם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא